ואנחנו התקשרנו עם החברות האלה כדי שלא נהיה אחרונים בשרשרת אספקת התרופות, עם דחיפה רבה גם דיפלומטית ודחיפה של ראש הממשלה ושר הבריאות ואנשים מהנהלה. ואני שמח שאנחנו נמצאים פה היום להיות בין הראשונים שמקבלים את האספקה של התרופות והחיסונים ובין הראשונים שמחסנים. אז קודם כל תודה ידידי רן סער על באמת התגייסות נהדרת של קופת חולים מכבי. אני חוזר גם להזכיר מהאתר של קופת חולים כללית בתל אביב, וגם כן רואים שם את ההתרגשות, את השמחה, את ההתגייסות, וזה מאוד מרגש לראות את זה. אני רוצה להגיד לאזרחי ישראל דרך המקום הזה פה שני דברים. אחד, בואו נא להתחסן. אנחנו נערכים, אין מחסור בחיסונים. אנחנו מספקים את החיסונים לתרופות בצורה הלוגיסטית הנאותה, על פי הדרישות של החברה, מבחינת טמפרטורה, הקפאה והפשרה. אין מחסור. ואנחנו כרגע ברכבת אווירית, בעיצומה של רכבת אווירית, לקבל עוד מיליונים של חיסונים. ולכן אני קורא לציבור לבוא ולהתחסן. אני גם רוצה לומר, אני נשאל על זה מהבוקר, לגבי המוטציה שראינו בנגיף בבריטניה ובעוד ארצות, אין כרגע שום עדות שהמוטציה הזאת גורמת לנגיף להיות עמיד לחיסונים. זו מוטציה שגורמת למחלה להיות מדביקה יותר, אבל היא לא הופכת להיות חמורה יותר, ואין עדות שיש עמידות לחיסון. ולכן, אזרחי ישראל, אנא, בואו להתחסן בהמוניכם. החיסון בטוח, החיסון יעיל, כך הוכח בניסויים מאוד מרובי משתתפים, וה-FDA גם, וכרגע גם הרשות באירופה, אומרים את דבריהם. ועד אז, יש להקפיד על המסכה, שעכשיו הורדתי רק כי אני מדבר, להקפיד על המסכה, על הריחוק, על מניעת התקהלות, כדי שנתקדם, שנהיה בו מספר חודשים מחוסנים מרביתנו, ויכולים לאט לאט לחזור לשגרת החיים שאנחנו כל כך מתגעגעים אליה. בבקשה. ועדיין פרופסור לוי, אנחנו מתחילים להתחסן, אתם, מערכת הבריאות מתחילה להתחסן, מחר האוכלוסיות בסיכון, אבל אנחנו בדרך להגבלות נוספות כבר היום, נכון? אין קשר בין זה לזה. אנחנו בדרך להגבלות משום שאנחנו על כ-2,800 חולים ביום, אנחנו עם מקדם הדבקה גבוה של בסביבות 1.2, ואנחנו עם תחלואה גבוהה. זה הזמן לעצור עם מגבלות, כדי שלא נצטרך להגיע למגבלות חמורות יותר, להעלאת התחלואה, לעומס בבתי החולים, ולכן זה המקום לעצור עם כל הכאב החברתי, הכלכלי, הנפשי, שברור לנו לגמרי. אבל זה הזמן, ודרך אגב, אלו המספרים שבדיוק אמרנו, משרד הבריאות אמר אותם לפני מספר שבועות, במהלך היציאה המדורגת מהסגר. וזו הדרך להתמודד עם אווירת סוף הקורס שקיימת במדינה מזה כמה ימים? אז הדרך להתמודד זה הרבה הסברה, ולומר לציבור, אנא מכם, אנחנו לא באווירת סוף קורס, אנחנו עדיין עם המחלה בקרבנו. החיסון הזה ניתן בשתי מנות, ולכן החיסון האופטימלי לאדם שהתחסן חל כחודש ושבוע, חודש וחצי לאחר החיסון. יש לנו עוד זמן עד שנוכל לחסן את כולם, ועד שהחיסון יירכש על ידי המחוסנים. עד אז חובה עלינו להתנהג בדרך הנכונה נגד הקורונה, כי זו הדרך היחידה כרגע להוריד את התחלואה. דרך אגב, אני חייב לומר שכנראה זו גם הדרך להוריד את תחלואת השפעת, שמאוד חששנו ממנה, והשנה אנחנו עם תחלואה נמוכה בשפעת. הרבה מזה כנראה בגלל המסכה וההתנהגות הנכונה, והחיסונים שאנשים התחסנו. פרופסור לוי, מה יש לך להגיד על ההיערכות של קופות החולים? יש המוקדים קרסו, יש הרבה מאוד פניות והם לא מצליחים לעמוד. אני רואה פה את ההיערכות, אני נפעם ואני מודה לקופה. אני לא מוטרד משום שאנחנו מתחילים רק. זה עוד לא היום הראשון אפילו, זה השעות הראשונות. ואני בטוח ביכולתם של הקופות, כמו תמיד, לקבל את הציבור, לחסן אותו על פי עדיפויות, לתגבר את מה שצריך. אני משוכנע ובטוח שהקופות ומכבי בכללן יעמדו בכל התוכניות שישבנו שעות רבות לתכנן. אל תשכחו חברים, בואו לא נהיה קצרי רוח.
רק התחלנו. אנחנו כרגע כשלוש שעות או שעתיים מתחילת החיסון, אנחנו כרגע מריצים את המערכות, ואני סמוך ובטוח שהקופות יעמדו לחיסון המוני של עם ישראל, כדי שנוכל לחסן בכל הרביע הראשון של מדינת, של שנת 2021, מיליונים רבים, כפי שאנחנו מתכננים. יש לך להגיד על הקופות שביקשו מסלבריטאים להתחסן אתם, ואפילו נתנו להם כסף. נתנו להם כסף. אני מתנגד מאוד למתן כסף למאן דהוא במדינת ישראל, לרבות סלבריטאים, לקבל כסף. ודאי. ואינני בטוח שהדברים אכן התרחשו. לגבי כל הידוענים ובכללם אנשי ציבור שרוצים להתחסן כבר, א', אני מברך אותם. אני מברך אותם על הרצון להתחסן נוכח פני האומה ולהיות גורם שיגביר את ההיענות. אנחנו קבענו שאנחנו נתחיל עכשיו עם הצוות הרפואי. אני חושב שמחר, מחרותיים, כשאנחנו הולכים גם לחסן בני 60 ומעלה, נוכל לענות לכל האנשים המבורכים, ראשי ערים וכיוצא בזה, שלוחצים מאוד להתחסן. אנחנו מברכים אותם על הצורך להוות דוגמה לציבור שיבוא באמונה להתחסן. אמרת בצורה קודם חצי עיתולית, אבל כמה שעות עברו מאז החיסון שעשית כבר? אני? כן. אני עשיתי, אני 12 שעות בדיוק. ולא צמח זנב? מרגיש נהדר, וככל שאני יכול לבדוק, לא צמח לי עדיין זנב. אפילו שיער לצערי לא צמח לי, כמו שאומרים. זאת אומרת, מצד אחד זה יום חג היום, מצד שני עדיין צריכים לקחת בערבון מוגבל, כמו שאמרת, עד שהחיסון יעבוד ייקח זמן, הגבלות צפויות להגיע כבר היום. נכון, הגבלות יידונו היום בקבינט, נראה מה תהיינה ההחלטות, ושוב אני אומר, אין קשר בין השניים, והקשר היחידי בין ריסון הדוק לחיסון הדוק זה שהחיסון יוציא אותנו מהריסון. ולכן כרגע אנחנו צריכים להתנהג נכון כדי שנוכל לחזור לשגרת החיים שלנו. פרופסור לוי, שאלה אחרונה, משרד הבריאות ערוך לחיסון של אוכלוסיות כל כך מבוגרות שיעמדו אולי בתורים, שלא יקרה מצב שיעמדו המון אנשים מבוגרים שהם דווקא בסיכון ויחכו לתור? עשה תוכניות לרוב שהקופות הן שותפות נאמנות לדבר הזה, והיה ברור לנו שהקופות הן הגורם שיודע לדבר עם האוכלוסייה, יודע לדבר עם המבוטחים שלהם ולחסן. אנחנו לא נראה תמונות של תורים? יחד עם זאת, אנחנו מתקשרים עם עוד חברות כדי שתעזורנה, כדי שתחסנה. למשל, אנחנו הולכים להתחיל לחסן את החוסים בבתי אבות, מה שנקרא מגן אבות, בעוד כשבוע, בגלל בעיות לוגיסטיות בהובלת החיסונים. ושם אולי נעזר לחברות נוספות כדי לפזר את המאמץ על ככל שניתן יותר מחסנים, לרבות אולי פרמדיקים וחופשים מארגוני החירום, מצהל שנדברנו והם מוכנים, ואנחנו נעשה ככל יכולתנו על מנת לחסן הרבה ומהר. שאלה על מודרנה, פרופסור לוי, החיסון שם אושר, מתי הוא תפוי להגיע לישראל? האם מבוטחים יוכלו לבחור בין פייזר למודרנה? בשלב הזה רק פייזר נמצא בארץ, חיסון מצוין, ואנחנו מחסנים עם פייזר. מודרנה, לאחר שתאושר סופית, ואני מאוד שמח שהיא תאושר על ידי ה-FDA וכל הרגולציה לרבות האירופית שתהיה, תגיע כנראה במחצית מרץ למדינת ישראל, ואז יעמדו לרשותנו עוד חיסונים כדי שנוכל לחסן. בל נשכח שיש כ-3 מיליון לפחות ילדים שאנחנו עדיין לא מחסנים, כך שיש לנו עדיין את מי לחסן, גם עם פייזר, גם עם מודרנה, גם עם החברה הנוספת, גם עם חברה נוספת שהתקשרנו, ואני יכול לומר כי זה פורסם, עם אסטרזניקה, וזה לא החברות האחרונות שאנחנו מפשילים הסכמים איתן. זאת אומרת,